עזב את הבית, טרק את הדלת, יצאת לדרך ולא אמרת ביי. מה קורה חמשושים? ברוכים הבאים לשכב"ג. קוראים לי אמיר, אני שביעיסט. באנו להכיר לכם את השבט קצת, יאללה בואו נתחיל. פה יש לנו קצת חזות למען החטופים, נזכור אותם. פה זה הכניסה לשבט, המשקוף היקר, הציור שהשחיתו לנו. טוב, זה החדר של ניצן, המרכז הבוגר, בואו נראה מה יש פה. מה קורה ניצן? לפה אל תיכנסו, אין לכם מה לחפש פה יותר מזה. זה מרכזות צעירות, עוד מעט ואנשים התחילו לבכות פה. מה קורה פה? למה עשו ביקוש? למה? קיוסק, אין בעיה. מחסן, חמשושים. מה אני עושה? מה אני עושה? זולת פעילים שם, המקום הכי יקר ללב שלי. יאללה, נעבור לחדר שכב"ג, שבטוח הייתם פה יותר מאיתנו. סליחה על הבלגן, יש פה עבודות למחנה, עוד מעט תכירו. זה ככה חדר שכב"ג. בוא, זה הפריזר, זה המקפיא. מה יש פה? בוא נראה, ארטיקים, אין כלום. ארטיקים, גם אין כלום. החמה של זיו. דרך אגב, החמה של זיו, אל תשמרו שום דבר במקפיא. מקרר. איך, קקי של עכברים. וטחינה פתוחה, אוי. טוב, חדר שכב"ג, מגעיל, מלוכלך, מסריח, אין מזגן. יאללה, הלאה. פה השבט, המרחב. פה המשפט פעם, אבל כאילו, אין יותר. פה אתם רואים מלא שלטים, מלא ציורים, מלא זה. זה עבודות למחנה. בגלל שהשכב"ג לא מגיע, אז אנחנו משכבגים אתכם, שתעזרו לנו קצת. קצת, זה הציוד לקורס מסכם שלכם, שעוד מעט אתם יוצאים אליו. יצאתם כבר בעצם. עוד שד. מכונות מחסן, לא משנה, קולר. אחלה פינה בשבט. שירותי בנים. שירותי בנים, זה התא השמאלי, וזה התא הימני לכל הבני שכב"ג. בוא נציץ. מה אתה עושה פה? עברו 3 שנים, אחי, מה יש לך? זה בנות. וזהו, חמשושים. ברוכים הבאים לשכב"ג! חמשושים, ברוכים הבאים לשכב"ג! חמשושים, ברוכים הבאים לשכב"ג! חמשושים, ברוכים הבאים לשכב"ג! זה אור. אור הוא השכב"גיסט האידיאלי. אור תמיד מגיע בזמן לפעולה. יש! 4:52. שוב הגעתי בזמן. אם אור יצטרך להחליט אם ללכת לים או לישבת, הוא תמיד יבחר בישבת. כשאור הולך לסופר, הוא תמיד שואל לפני אם מישהו רוצה משהו. מישהו רוצה פה משהו מהסופר? זהו, תודה, אהבתי. יש חמשושות? לא, יש חמשושות. כשאור בא ליום עבודות, הוא תמיד שואל אם מישהו צריך. מישהו צריך? בטח. כשאור לא נמצא, כולם שואלים איפה אור. איפה? איפה אור? תהיו אור. גאיה! גם ממש תפס. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam. אני יודע שהלילה לא אלך לישון, מזמינה אותי לדרינק בבר של המלון, איך היא אוהבת להגיד I'm from Beverly Hills, אני עולה לה עם מבטא
לא רואים את אברהם. מי קדימה? והמוזיקה לצחוק, ולחבר'ה שעובדים לצחוק, על כביש החוק. תעשה לפות הפולדה. לא משנה, תגימו. מה אתם זוכרים? איך את עוברת קדימה? היא בשבוע לשאול אם אני בעניין, אני מודה שהיא תפסה אותי קצת לא מוכן. החום עולה לי ואין דרך חזרה מכאן, אז היא לוחשת baby come with me let's have some רוצה לומר לחמאס הלילה? שתהיה אזעקה ונהיה ביחד במקלט? ויהיה לנו כיף. סטורי טיים על הפעם ההיא שנכנסתי לבית וצילמתי סרטון וידאו. צוות מגן, מי מכיר את יאלי אוסטון? את הקטנות של הלילה איתו, יושבת לידו. לא במדע למשל. צריך אימון כוח. הכל. תהי קטן. תשמעי נו. אני לא רוצה להיות הפחדן. תגידי 3-4 3-4 ואני לא רוצה להיות הפחדן שמאהב. עוד פעם, אני מקווה שאני אצליח. מרגש אותך? באמת, יד ציימית, כבר לא מעודדים אותך! שלום לכולם, קוראים לי אלון. יואו. וואו, תגידי מה את מכינה? זהו גיא צרפית. כאילו זה זריקה. תדעת, אני לא רוצה להכיב לך.
כולם מן הצו, שחרר אותו פה בטבע. יסמינו עליהם? נפל. רגע, אלדד לא פה לך. חמשושים! ברוכים הבאים לשכבה! חמשושים! ברוכים הבאים לשכבה! חמשושים, ברוכים הבאים לשכב"ג! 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 ברוכה הבאה! חמשושים, ברוכים הבאים לשכב"ג! חמשושים! חמשושים, ברוכים הבאים לשכב"ג! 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 גם נוגה, גם נוגה. חמשושים, ברוכים הבאים לשכב"ג! חמשושים! חמשושים! חמשושים, ברוכים הבאים לשכב"ג! ברוכים הבאים לשכב"ג!